שלום, שלום לכם. שלום לכם. שלום. כן. סורן שמח לשמוע אתכם. אז בואו נאמר פעם אחת נוספת. סורן יבקש ממכם, יאמר לכם שלום ואתם תחזירו. רק שסורן ישמע את הקול שלכם. שלום לכם. שלום. יפה. זה משהו טוב מאוד בשבילנו, בשביל לזהות את האנרגיה. הילדה יכולה לבוא לשבת פה. שלום, שלום. אז רגע, אז עכשיו אנחנו רק נעשה ניקיון. האם אפשר אולי לסגור את הדלת שם, האנרגיה שלא תזרום משם, שהכל יהיה סגור? תודה לך, תודה לך. שלום ילדה, איך היא מרגישה טוב? כן, היא בסדר? יפה, סורן שמח לראות אותה, תודה רבה. תודה, תודה רבה, תודה. אז בואו נעשה ניקיון קצר, נשכח פה נושא הניקיון. להתיישב זקוף במקום בבקשה, לעצום את העיניים. הרשו לנו קצת לעזור לנקות אתכם, קצת לתת לכם שקט, אולי לכמה דקות מהאינטנסיביות שאתם נמצאים בה. אז בבקשה עם סורן, בעיניים עצומות, שלוש שאיפות. שאיפה ראשונה. נשיפה. שאיפה שנייה. נשיפה. שאיפה שלישית. נשיפה. פעם נוספת, שאיפה ראשונה, נשיפה. שאיפה שנייה, נשיפה. שאיפה שלישית, נשיפה. נפלא, תודה רבה, אפשר לפקוח את העיניים. איך אתם מרגישים? טוב? מי מרגיש טוב להרים את היד? תהיו כנים בבקשה. מי מרגיש טוב להרים את היד? מי לא מרגיש טוב להרים את היד? אפשר גם וגם, יכול להיות שגם וגם. אז מי שלא מרגיש טוב שגם ירים את היד. בסדר גמור, בסדר גמור. אז אנחנו מאוד שמחים שאתם כאן. אנחנו מאוד נהנים לראות אתכם, ללוות אתכם, לדבר איתכם, למרות שלרוב אתם לא מקשיבים, עדיין אנחנו נהנים לדבר איתכם. ויש פה עוד ועוד ישויות שמתאספות פה בחדר ומוכנות להעניק לכם, לכן ודאו שאתם נשארים פתוחים לקבל מאיתנו, זה מאוד חשוב לנו. ומעבר לכך, סורן רק רוצה להתחיל בכך שהרבה מהדברים שנאמרו במספר החודשים האחרונים דוברו סביב שוב ושוב נושא הרגשות. זאת הייתה תקופה שאנחנו, היה לנו חשוב להזכיר לכם פה את כל תחום הרגשות, של איך אתם צריכים להביע רגש, ומה החשיבות של ההבעה הרגשית, ומה המשמעות של רגש כאשר הוא מתבטא, וכמה חשוב לאפשר לכאב עד כמה שהוא גדול, לצאת החוצה, להתנקות ממכם, לאבד שליטה איתו, לאפשר לכאב הפיזי כמעט שנמצא ברגש הקשה, כמעט בלתי נסבל, לבוא ולהיות מובע דרככם בביטחון. הדבר הזה הוא מאוד משמעותי בשביל התהליך, וחשוב לנו להזכיר, כמו בעבר שדיברנו על זה, שאתם בסופו של דבר, כאשר אנחנו מדברים על הרגשות, מדובר רק על חלק אחד מן המטבע. החלק השני הוא החלק האקטיבי. זאת הייתה תקופה רלוונטית מאוד לדבר על הרגש, להזכיר לכם נתונים שקשורים לרגש. והיום, מה התאריך היום? 13. אז שאוהד יגיד את התאריך שהיא שמה. 13 לשישי. 13? באיזה שנה אתם? 2017. אז בשנה הזאת שבתאריך הזה וביום הזה שכאן אנחנו נמצאים, נעשה הפסקה מנושא הרגש.
לכן קחו את כל הדברים שנאמרו, ומי ששמע את הדברים ולמד אותם ובדק את עצמו אל מול הרגשות, קחו את הדברים שנאמרו, אך תזכרו להביע את הרגש במידה נכונה, ותזכרו תמיד שבסופו של דבר, הדבר שצריך לעשות אחרי שאתם מעניקים נוכחות לרגש, זה גם לוודא מתי זה הזמן להפסיק להביע את הרגש, ולהחליט החלטה לבוא ולהתמסר שוב לעשייה, כי אין ספק שגורם האושר העיקרי הוא העשייה, הנתינה והיצירה עצמה. האקטיביות הפרקטית זה הדבר החשוב ביותר לשיפור ההרגשה. רבים ממכם שנמצאים בהתקפות חרדה של בוקר, וזה חלק מאוד גדול מהאנשים שלדוגמה יושבים פה בחדר, או אנשים שחווים חוויות רגש עוצמתיות במהלך היום, ואינם יודעים אם זה זמן לבטא רגש או לא. אם אתם עסוקים בעבודה, ואתם עסוקים בילדים, במשפחה, או כל דבר שפיזית לא מאפשר לכם כרגע להתמסר לחלוטין לרגש, ברוב מוחלט מהמקרים מדובר על סיטואציה שבה אתם תצטרכו להזכיר לעצמכם מאוחר יותר להביע רגש אם יש צורך, ולהמשיך את תהליך הבעת הרגשות עוד קצת זמן בהמשך היום, וממעבר לזה לעשות החלטה להניח לדברים בצד ולהתמסר פרקטית לעשייה שלכם. בסדר? בעשייה עצמה, בעבודה, בנס שנמצא בעבודה שלכם, יש משמעות מאוד גדולה, ואדם אשר יודע להניח נוכחות מלאה של 100% במקום העבודה שלו, במקצועיות, בעשייה, ואם נמצא עם הילדים, אז בנוכחות מלאה מולם, ואם נמצא בזוגיות או כל דבר אחר פיזי שנמצא מולכם, מחליט להתמסר ברמה, בטוטליות אקטיבית, האמינו לסורן, החרדה תיעלם. ואתם יודעים את זה גם. לפעמים קשה לכם להתמסר לאקטיביות מתוך הפחד שאתם אולי שמים משהו בצד, איזשהו תכנון עתידי שעליכם לעסוק בו. במקרים הרלוונטיים יותר לתקופות ההתפתחות שאתם נמצאים בהם כרגע, אולי רגע שאתם מדחיקים, זה במקרה הטוב, אבל בסופו של דבר, אם אתם כן נותנים את המקום הרגשי שיהיה בתוככם בהבאה, בהתפתחות, אז אין לכם שום סיבה לפחד לבוא ולהתקדם ולהתמסר לעשייה ולנתינה וליצירה, כל אחד בעיסוקו שלו. אל תפחדו מזה, זה תמיד יאזן אתכם, תמיד יביא לכם שלווה ואושר. כאשר אדם חושב יותר מדי, המועקה גדלה בתוכו, וכאשר אדם יודע לשים לעצמו מעצורים במחשבות, ומחליט להתמסר באקטיביות, חלק גדול מאוד מהאנרגיה אשר נמצאת במקום קשה, תיעלם. זאת היא הבטחה, תתנסו בכך, ועליכם לזכור, רגש יוצר מציאות. ואם אתם תרגישו טוב יותר, זאת גם הבטחה שהמציאות עצמה תהיה טובה יותר. ולכן הרגע שהופך ונהיה טוב יותר מתוך העשייה, הוא רלוונטי גם לשיפור המציאות העתידית שלכם. גם אם מדובר על רמה פיזית, בריאות וכל מיני דברים שכאלו, וגם אם מדובר על רמה חומרית או דברים שמגיעים מתוך זה. העשייה היא משמעותית מאוד. קיבלתם ידיים, קיבלתם רגליים, קיבלתם פנים שמדברות, קיבלתם ראש שחושב. כל זה מיועד לפרקטיקה. העולם הפיזי מבקש ממכם לעסוק בחומר, וטוב שכך. כי בחומר השיעור הגדול נמצא. הרוח נמצאת, כמובן, חלק ממכם, אך ברוב המקרים היא יכולה אפילו לבלבל אתכם, אם אתם עסוקים בה יותר מדי. בהתמסרות האקטיבית, המידע הרוחני שאתם יודעים אותו ברוב מוחלט מהמקרים, כי סורן לא מלמד פה שום דבר חדש. המידע שאנחנו מדברים עליו, הוא ידוע לכם עוד מלפני תחילת הגלגולים. אנחנו פה רק להזכיר לכם אותו בפועל ביומיום, ואתם כאשר אתם נכנעים לאקטיביות ולמציאות, נכנעים, כי אתם במאבק כל הזמן תמידי אל מול האקטיביות והמציאות, כאשר אתם נכנעים למהלך הזה ומתמסרים אליו, הרבה מהתובנות פשוט נוחתות בעדינות, כמו עלה שנוחת ברוח לתוך המקום הנכון שלו שנמצא בתוככם, עם כל המידע הרלוונטי והשיפור שצריך להיות בחייכם. אז האקטיביות היא משמעותית, ומי ששכח את זה בתקופה של התעסקות רגשית כל כך גדולה, סורן חשוב לו להזכיר את זה. מצוין, אפשר קצת מים? תודה רבה, אילת. היום אנחנו נדבר על הנושא שקראנו לו קודם, החיים
על הקצה, נכון? מישהו יודע? על הקצה. על הקצה, החיים על הקצה. כן, רגע אחד. אז השאלות, מי שלא יודע ולא זוכר, עליכם להשאיר אותם לאחר מכן. סורן יגיד כמה דברים על הנושא, ואם יהיה לכם שאלות, תשאלו, ובבקשה, אפשרו לעצמכם לשאול את כל השאלות, בשביל שתצאו מפה עם כל מה שאתם צריכים לדעת למען המשך הימים. אם ישנו משהו שאפשר להאמין בו בצורה מלאה, בקיום הפיזי שלכם, זה שאין שום דבר שאתם יכולים לדעת לגבי העתיד, ושבאמת אפשר לומר בצורה כנה, שאתם לא יכולים לדעת בכלל, ואף פעם, מה הולך להיות ברגע הבא. זה נאמר, החוק הבסיסי. אתם נאבקים בו כל הזמן. אין ספק, קשה לכם מאוד לקבל את המשמעות של אובדן השליטה בתחום הזה. בכל דרך אפשרית אתם מנסים לייצר לעצמכם איזושהי נחת של האגו, נקרא לזה כך, בכך שאתם מדמיינים את העתיד, עסוקים בניסיונות קלושים ולא רלוונטיים, לייצר מציאות בעזרת כל מיני טכניקות שונות, מנסים להשתלט על מצבכם הכלכלי, מנסים להשתלט על מצבכם הפיזי לפעמים, הרגשי גם, המשפחתי, הניסיון החוזר שלכם לשלוט על המציאות הוא דבר שמאוד בעייתי, הוא בעיקר סוחט ממכם הרבה מאוד אנרגיה. אתם עסוקים הרבה מאוד זמן במהלך היום. זה פשוט מדהים לראות עד כמה זמן יכול להיות מנוצל לעבודה הלא רלוונטית הזאת. במקום להתמסר להווה, עסוקים בעתיד בכל מיני דברים, דרכים מתוחכמות. ואנחנו, כאשר אנחנו רואים אתכם מבחוץ, אנחנו רואים סוג של היפרדות אנרגטית כאשר אתם נמצאים באנרגיה כזאת, ואתם באמת כך נראים, אתם יכולים ללכת ברחוב, אנחנו רואים אתכם הולכים ברחוב, עסוקים בשאלות לגבי העתיד, לגבי הייעוד שלכם, לגבי פחדים שלא, לרוב לא קשורים למציאות, ואתם סובלים וסובלים וסובלים כל הזמן. הנוכחות שלכם ברגע מאוד מאוד תלויה ביכולת שלכם להתמסר אקטיבית לרגע עצמו, על זה סורן דיבר קודם. ובסופו של יום מעטים הם הדקות שאתם שם בנוכחות מלאה. וככל שאתם תרשו לעצמכם להיות בנוכחות האקטיבית המלאה, כך חוויית הרגש תשתפר ותשתפר ותשתפר, וכמו שסורן אמר אלפי פעמים עד כה ויגיד בהמשך, שיפור ההרגשה ישפר בהכרח את המציאות שנמצאת סביבכם, כי רגש הוא זה שיוצר את המציאות שלכם בכל שנייה שעוברת. אך ישנה חרדה מאוד גדולה בנושא הזה. אתם בעצם אומרים לעצמכם כאשר אתם שומעים את סורן מדבר, אם איננו יכולים לדעת מה יקרה, מאיפה אנחנו יכולים לדעת שיהיה טוב? המשפט יהיה טוב הוא משפט בעייתי, כי אתם לא יכולים לדעת אם יהיה טוב. אף אחד לא הבטיח לכם את זה שיהיה טוב. ואם תסתכלו אחורה על חייכם, אתם גם יכולים להבין ולדעת שההבטחה הזאת היא שקר מוחלט. כי לא בהכרח היה טוב עד כה, ומי אמר שיהיה טוב עוד מעט? אתם לא יכולים לדעת אם תבוא מחלה או לא. אתם לא יכולים לדעת אם יהיה לכם כסף מחר או לא. אתם לא יכולים לדעת אפילו אם תחיו מחר או לא. הכל מוטל בספק. אין כאן שום דבר שיעמוד בהכרח את הלילה. לכן אתם נמצאים במצוקה שסורן יכול להבין אותה, במיוחד האנשים אשר רואים בחיים אלו דבר שהוא כל כך משמעותי וטוטלי, שאינם זוכרים, או בוא נאמר לא מעיזים להיזכר בעובדה שהחיים שלהם הם בסופו של דבר משהו שמתחיל ונגמר, ואיזה גלגול אחד כמו שהיה אלפי גלגולים בהיסטוריה המתגלגלת שלכם, נאמר את זה כך, ושוב ושוב אתם חוזרים לעוד גלגול ועוד גלגול ועוד גלגול, ושוכחים שבעצם המטרה של
שלכם פה בסופו של דבר ובתחילתו של דבר זה היכולת שלכם בעולם הפיזי להשתפר, להשתנות, להתקדם, לפתור פחדים, להשתחרר ממועקות אשר היו איתכם מתחילת הגלגולים שלכם, ומתוך זה גם שוכחים, והרבים מכם אפילו לא זוכרים את החיים שלכם לאחר החיים האלו, שסורן חייב לומר, הם הרבה יותר מרתקים. הרבה יותר מרגשים, הרבה יותר חופשיים, וכולכם יודעים את זה טוב מאוד עמוק בפנים. ולכן כולכם במספר פעמים בחייכם, וישנם כאלו שאפילו מספר פעמים ביום, מתפללים למוות, רוצים למות. אין שום בעיה עם זה. אל תתביישו בעובדה שאתם רוצים למות. הרצון למות, ההתאבדות, זה כנראה יכול להיות שזה חוק ראשוני בעולם הרוחני. כי אדם שרוצה למות, יודע שיש משהו ממעבר שהוא טוב יותר. אל תתבייש. אוי, סורן שומע כל כך הרבה אנשים מפוחדים, והייתה לי מחשבה של רצון למות. אוי ואבוי, לאן הגעתי? מה קרה? טוב מאוד שהייתה לכם את המחשבה של הרצון למות. החיים פה הם חיים לא פשוטים בכלל. הם קשים מאוד, וכן, בהחלט יש משהו טוב יותר מהחיים שאתם נמצאים בהם, וכן, בהחלט יש משהו גדול, מאוזן יותר, חזק יותר, עוצמתי יותר, שקיים לאחר החיים האלו. עכשיו, סורן לא מנסה לשכנע אתכם להתאבד היום בערב. ממש ממש לא, הכוונה היא אפילו הפוכה מכך. אתם צריכים לזכור את הפרטים האלו, בשביל שאתם תוכלו להתמסר להווה ביותר כלילות. אתם כל כך כבדים, כל כך כואבים, כל כך אומללים, ושוכחים שהגלגול הזה נגמר במהירות, הסתכלו איך היום עבר. אתם זוכרים שקמתם היום בבוקר, ועכשיו אתם כבר בסוף היום ילדה הידיים, מנסים להעניק לה בדיוק, לשחרר את הידיים, טוב? אז אתם זוכרים כמה מהר עבר היום הזה, וכמה מהר עבר האתמול, וכמה מהר עברו כל חייכם, ואתם שמים לב איך שהיום הופך ונהיה קצר יותר. אתם שמים לב שלא משנה עד כמה אתם מאושרים או סובלים, הרדת המהיר של המציאות הופך ונהיה מהיר יותר ומהיר יותר, ומוריד את כל התכלית של היום, את כל המשמעות של ההצלחה, הוא שובר לחתיכות וזורק לפח. את כל השאלה של האם תגיעו לייעוד מוצלח בחייכם או לא, זה מפסיק להיות רלוונטי. כאשר אתם צעירים זה עדיין חשוב, אבל פתאום אתם בני 35 ו-40 ו-50 ו-60 וכל מה שחשבתם שהוא באמת משמעותי, מתגמד ונעלם. הסיטואציה הזאת שאתם נמצאים בה, שבעצם אתם לא יכולים לדעת מה יקרה, ואתם לא יכולים לזהות האם הולך להיות משבר, זה מצב אנרגטי שהוא איננו פתור. כי כמו שסורן אמר בעבר, חוויה אנרגטית פתורה היא מקום שבו אתם שלווים עם מציאות. זאת אומרת, אדם שנמצא במקום העבודה שלו ואיננו מאושר במקום העבודה ומדמיין את עצמו במקום עבודה אחר, הוא בטוח סובל. חוץ מבשלבים שבהם הוא מדמיין דברים נעימים. שהם קטנים מאוד, מיד לאחר שאחר שהפסיק לדמיין את הדבר, יחזור למציאות וירגיש רע פעם נוספת. ההיפרדות האנרגטית כאשר אדם איננו שייך לרגע, כאשר אדם נמצא בתכנון, בפנטזיה כלפי משהו אחר, היא אחד הגורמים הבעייתיים ביותר. כאשר אדם מחכה לתשובה, זה הרבה מאוד פעמים אנחנו רואים אתכם, כאשר אתם מחכים וממתינים לדוגמה, לאישור ממשהו לא ידוע. הלכתם לבדוק אם אתם יכולים להצטרף למקום עבודה. איך קוראים? רעיון עבודה. כן, הלכתם לרעיון עבודה. אחד הקשיים הכי גדולים שלכם זה בהמתנה לגבי התוצאה של אותו רעיון עבודה. אתם לא יכולים לדעת מה לעשות, אתם לא יודעים איפה לשים את עצמכם, אתם יכולים להשתגע, לכן אתם מחפשים פתרון. והפתרון הזה יכול להגיע רק עוד שבועיים כאשר יגידו לכם לא התקבלתם, או כן התקבלתם במקרים מסוימים. בסופו של דבר עליכם למצוא פתרון רגשי לסיטואציה הקיימת בשביל לאזן את עצמכם. לכן סורן תמיד תמיד ממליץ את אפשר לומר את הסיכוי שלא יקרה שום דבר. כי אם אתם תגידו כמובן שהתקבלתי, כמובן שהתקבלתי, ברור שהתקבלתי, אני יודע את זה אינטואטיבית שהתקבלתי, אני גם מדמיין כל יום איך אני במקום העבודה הזה,
אני כל כך מאמין ביכולת שלי לייצר מציאות, שאני יכול להיות שלב עם ניסיון יצירת המציאות שלי בנושא הזה. זה אף פעם לא עובד. אתם משקרים לעצמכם, כי אין לכם שליטה לגבי מה יהיה עתיד. במה המקום שיש לכם שליטה בסיטואציה הזאת? זה רק המחשבה שאתם לא התקבלתם. וההתמסרות שלכם לאפשרות שלא התקבלתם. כי אם אתם תאפשרו לעצמכם לחוות את כל החוויה הרגשית שנמצאת באפשרות הזאת, כאשר אתם מודים עם עצמכם שהסיכוי הוא מזערי, למרות שהוא יכול להיות גדול, ואומרים לעצמכם, בסדר, לא התקבלתי, למרות שיש סיכוי שכן, ורואים את עצמכם ממשיכים בדרך שלכם קדימה לרעיון נוסף, ואפילו לא עוצרים, אלא ממשיכים לחפש עבודות נוספות, ואפילו שוכחים מהאפשרות שכך יקרה ותהיה הצלחה. שם אתם מרגישים, אחרי חוויה רגשית כואבת מסוימת, אתם מרגישים שלווה, הרפאיה והתחזקות. לכן כל דבר שהוא איננו ידוע, עדיף לא לנסות לפתור אותו בעזרת הדמיון מקווה התקוות שלכם, בעזרת הפנטזיה הרוחנית המצועצעת שלכם. אין לה שום בסיס. ולמרות שהיא כן יכולה לקרות, היא לא תיראה כמו הפנטזיה שלכם שאתם דמיינתם. ולמרות שהתקווה היא מוארת, לרוב בסופו של דבר כאשר תקבלו משהו, הוא לא יהיה מואר כמו שקיוויתם. לכן, אל תהססו. יש כאן סיטואציה של חוסר ידיעה לגבי משהו. אתם מוצאים את עצמכם בהמתנה, זה מפזר אתכם אנרגטית. עדיף לכאוב את הכישלון, לבד עם עצמכם. עדיף לעבור תהליך רגשי שאתם מכנים אותו שלילי, אנחנו לא מכנים אותו שלילי בכלל, כי זה התהליך הנכון. לעבור תהליך רגשי שמביע את הפחדים שלכם, להיפטר מעוד עומס רגשי שאתם מפחדים להתנהל איתו, ואם לא תתנהלו אותו, רוב הסיכויים שהוא יקרה בחייכם, בשביל שכן תצטרכו, תוכלו להשתחרר מהנתח הרגשי שאותו אתם אמורים להביע, וזה לא קשור, דיברנו על זה בעבר הרבה. אם אתם תעשו את זה, תוכלו להסתכל על האפשרויות העתידיות אחרי האבל שלכם ולהרגיש שלווה. התהליך הזה של קבלת הסיכוי הפחות נעים הוא מקום של איזון רגשי שיוצר מציאות פיזית מאוזנת, וכאשר אתם עושים דבר שכזה, אתם מגדילים את האפשרות שתהיה הצלחה, ובמקרה הכי גרוע אתם תעברו כישלון שהתכוננתם עליו מלפני כן. והוא לא יהיה גרוע כמו שפחדתם, כמו שהוא יכול להיות. אז זה דבר ראשון, צורה נכונה להתנהל אל מול רוב מוחלט של המקרים. יש פחד, תלכו איתו. יש פחד, יסחפו איתו. אז בעצם עולה כאן שאלה כאשר אנחנו מדברים על כל האנרגיה הזאת שכאן פתחנו עכשיו. תודה. כאשר אנחנו מדברים על כל הנושא שפתחנו עליו עכשיו, אין פה שום דבר שבאמת מובטח לכם. אין לנו שום דבר מובטח. אז אם כך, החיים הם פשוט בלתי אפשריים. נכון, הם בלתי אפשריים. קבלו את זה. עוד רגע הכל יכול להיגמר. סורן אמר את זה קודם. וזאת המשמעות של לחיות על הקצה. זאת המשמעות של לחיות באנרגיה החזקה ביותר, החדה והמאוזנת ביותר. עוצמה אמיתית שמגיעה כאשר אדם מקבל את העובדה הפשוטה. אף אחד לא שומר עליכם. אף אחד לא מבטיח פה שום דבר. אף אחד לא ידאג לכם. שום דבר שכזה לא צריך להיות. הקרקע תחת רגליכם. יש פה רק ידיעה אחת. שלא משנה מה יש לכם וכמה טוב המצב בחייכם, הכל יכול להיגמר מחר בבוקר. הכל יכול להתהפך ברגע אחד. אתם צריכים לבכות על האמת הזאת. חובה להביע רגשות כלפי הנושא הזה. ודיברנו על זה במעגלים אחרים. אבל לאחר שהבאתם רגש ואתם עולים פה עם השאלה מה עושים? איך חיים פה עכשיו? פשוט ההחלטה החזקה ביותר, אם הכל הולך להיגמר ושום דבר לא מובטח לי בחיים האלו, אז כבר לא מעניין אותי שום דבר.
מה הכוונה? כאשר אנחנו אומרים משפט כזה, אנחנו לא מדברים על האנשים שסביבכם. אנחנו לא מדברים על הרגשות שנמצאות סביבכם, על דיוק שלכם ביומיום. כי אם אתם תתחילו מתוך המילה הזאת של החיים על הקצה, לבוא ולא לראות אחרים, אתם לא תהיו נוכחים ברגע. כי אתם תעשו בעצם פעולות שנובעות מתוך האגו שלכם. זה מה שהאגו שלכם יכול לעשות אם אתם לא זוכרים את השיעורים הראשוניים שעליהם דיברנו, שבעצם חוויית העושר הבסיסית מגיעה מתוך דיוק במעשים, דיוק במילים, דיוק במחשבות אפילו. כל המהלך הדיוקי, סורן מקווה שכולכם זוכרים אותו, כי זה לא הנושא היום. אתם צריכים לבחור להתנהל מתוך הטוב שלכם, מתוך האקטיביות הטובה ביותר שאתם יכולים ליצור, על מנת שתרגישו טוב, בידיעה שהכל הולך להיגמר מחר. בידיעה שהכל יכול ועלול להיגמר מחר. ומה אתם עושים עם העובדה הזאת היום? וכאשר תשאלו את עצמכם איך אני אחיה את חיי עם הסכנה הגדולה שאולי מחר אני אמות, אם תשאלו את השאלה הזאת אתכם עמוק בפנים, בוא נאמר ומחר הכל ייגמר, מה עשה? כמובן אתם אולי תצטרכו לבכות קצת, אבל ממעבד הזה תבוא שתשובה מאוד מאוד חזקה ועמוקה, אהיה פה בנוכחות מלאה, אוהב את החברים היקרים שלי עד הסוף, העניק להם אהבה כי יכול להיות שזה היום האחרון, אוהב את האישה היקרה שלי עד הסוף, כי אם יכול להיות שמחר הכל ייגמר והיא תעזוב אותי, ויכול להיות שמחר הכל ייגמר בגלל שהבריאות שלי לא מספיק טובה, עדיף שיהיה נוכח בסיכוי הזה בנוכחות מלאה עם הקיים, לכן אוהב אותה כמו שאף פעם לא אהבתי. יהיה בעבודה לפעמים מטופשת שלי בהתמסרות מלאה, כי כרגע אין לי עבודה אחרת, לכן עדיף לי לעבוד בצורה נוכחותית מלאה, למרות הסיכוי ועם הסיכוי שהכל הולך להיגמר. וחו, עם הילדים, כאשר אתם מסתכלים וחיים על הקצה, עם הילדים שלכם, עם הרעיון והמחשבה שיכול להיות והכל ייגמר מחר, מה שמאיים על כל הורה בסופו של דבר. כאשר אתם שם על הקצה בנושא הזה, אתם יכולים לבחור להתמסר אליהם כמו שאף פעם לא התמסרתם. לכן נכון מאוד לומר את המשפט, וגם את זה סורן אמר בעבר, נכון מאוד לומר את המשפט, עליכם לחיות את החיים שלכם כאילו זה היום האחרון בחייכם. אבל הרבה יותר טוב לחיות את החיים שלכם כאילו זה היום הראשון בחייכם. בכל מקרה, הדרך היחידה להגיע לאנרגיה של מציאות מלאה כאילו זה היום הראשון בחייכם, זה הקבלה החוזרת שלכם שזהו היום האחרון בחייכם. סורן מקווה שלא הסתבכתם יותר מדי. תזכרו, אם תסתכלו על הסופניות של החיים, תעבירו דרככם את הכאב שבאפשרות הזאת. תעמוד מולכם האפשרות או להתעלם מהמציאות העובדתית הזאת, שאתם לא יודעים מה הולך לקרות מחר, או להחליט החלטה להיות בנוכחות מלאה עם הקיים. להיות כמו שתמיד רציתם להיות. וישנו משפט מאוד נכון שסורן מאוד מסכים איתו, אחד הישויות הגדולות ביותר שנוצרו במאה הקודמת, האמת כבר מבחינתכם, שאמר משפט מאוד מאוד חשוב, שעליכם כבני אדם להצליח לחיות את החיים שלכם ולראות, להתנהג בעצם ביומיום כמו שהייתם רוצים וחולמים לראות את עצמכם בשיא שלכם. אולי זה לא בדיוק המילה אחרי מילה, לסורן לא זוכר בדיוק את המשפט, אך זאת המשמעות. מישהו יודע מי אמר את זה? מי אמר את המשפט הזה? כן. הנה, אדם חכם, טוב שיושב לעצמו. איך קוראים לו פעם? גנדי. הוא אמר את המשפט הזה, והמשפט הזה הוא מאוד משמעותי, כי בעצם אתם אומרים לעצמכם הרבה מאוד פעמים, אני, כאשר אהיה מנהל גדול, אני אהיה מנהל נפלא. אני ידע מה לומר לכל עובד שלי ברגע הנכון, אני ידע איך להביע את האור בצורה הכי חזקה שלי בכל רגע שיעבור, אני ידע היטב להתנהל כמנהל. ועליכם לזכור, אתם לא צריכים
לחכות להצלחה פיזית של להגיע לאנרגיה שאותה אתם רואים את עצמכם כמנהלים, בשביל להתנהג באנרגיה הזאת כבר עכשיו. אותו דבר לגבי הזוגיות. אדם אומר, כאשר תהיה לי זוגיות, אני אהיה מאושר ושלב ושמח. אתם יכולים להחליט להתנהג ולהרגיש כך גם ללא הזוגיות. זאת גם הדרך הכי טובה למשוך דבר שכזה. לא שכדאי להשתמש בזה כמטרה או כדרך שליטה לגבי העתיד. גם זה לא נכון, בסדר? אבל אתם כן יכולים להחליט החלטה. אם הכל הולך להיגמר מחר, אני יודע איך אני יכול לחיות את חיי. אני יכול לדמיין איך אני אהיה אם הכל יהיה טוב בחיי, כמו המטרות והציפיות שלי. אני בוחר פה עכשיו להתנהג כבר עכשיו כך. להיות אל הילדים שלי האב שאני רוצה להיות בחלומות שלי, כאשר הכל יהיה טוב כלכלית. כי אני נורא מודאג, אבל ובגלל זה זאת הסיבה שאין לי סבלנות לילדים שלי. זה קורה אצל רוב מוחלט של ההורים. אני אהיה מאהב נפלא כאשר הכל יהיה טוב מבחינה פיזית אצלי, כי יש לי כמה פגמים, אבל רק אחרי שאני אחלים אני אוכל להעניק את תשומת הלב לבת הזוג או בבן הזוג שלי וכו וכו. לא, למה אתם מחכים? תבחרו להיות באנרגיה הזאת. אתם יודעים איך אתם יכולים להיות. תהיו בה עכשיו. בנוכחות מלאה. כי החיים הם על הקצה. וכל רגע הכל יכול להיגמר. וטוב לא מובטח לכם. לכן הדבר היחידי שאתם יכולים לעשות בסיטואציה הבלתי אפשרית הזאת, זה לקבל את העובדות האלו ולהחליט החלטה לפעול בצורה שתגרום לכם את ההרגשה הטובה ביותר, ושוב להיזכר ושוב לפעול כך, ושוב להיזכר בעובדות הכואבות האלו, להביע רגש אם צריך ושוב לפעול כך, עד שהשריר הזה, וזה גם שריר, יגיע למצב של פעולה נעימה, ושם שינויים קורים. אל תדאגו, החיים שלכם לא באמת הולכים להיגמר מחר. יש עוד זמן, אבל עדיף לחיות באושר ברגעים האלו עכשיו, ולא להמתין לשום דבר. מצוין. זה הזמן לשאול שאלות. תודה רבה, אלעד. בבקשה תשאלו, זה נושא מאוד משמעותי מבחינתנו. כן. כן, ידע, כן. סורן דיבר על זה שכשהולכים לרעיונות עבודה... לשאול חזק, בבקשה. סורן דיבר על זה שכשהולכים לרעיונות עבודה, להגיד, לא התקבלתי, להמשיך לחפש. כן. זה נכון גם כשהולכים לחפש? כמובן. עדיף תמיד לקבל את האפשרות שלא יקרה שום דבר, ולהחליט החלטה להתקדם הלאה. במיוחד אם אין שם תגובה מהצד השני. רבים ממכם מחכים לתגובתיות מסוימת. אם לקבוע מלא דייטים? כן, כן, כן. למה לא? אם יש לכם את האפשרות, ומתוך המחשבה שרגע, אני לא הולכת לחכות לשום דבר שיקרה. אני מתכוונת להיות במלאות בקיים, כי החיים הכל יכול להיגמר מחר, אז תשאלו את עצמכם את השאלה, מה אתם עושים? כמובן שאתם רוצים להיפגש עם עוד גברים, לפחות להגיע למצב של מלאות אל מול גברים, כן? ליהנות מהנוכחות של גברים, ולא לחכות כמו איזו אישה מסכנה, שממתינה לאישור של גבר שעדיין לא חזר אליה עם תשובה. וגבר שלא חוזר עם תשובה מהר, כנראה לא יחזור גם עם תשובה. חכו, לא יותר, חכו עד שיתחיל לכאוב. אם הכאב מגיע תוך 10 דקות, המשיכו הלאה. אם הכאב מגיע תוך יום או יומיים, המשיכו הלאה. מגיע כאב זה סימן לבוא ולהתמסר להמשך הדרך. טוב? מצוין. כן, בבקשה. כן, ידעה. לומר את השם. שלום לך. כל הכבוד לדבר ראשון. השאלה, אם אני חייבת לעשות את זה שהאימה הזאת נמצאת, כאילו שאתה מונע מתוך פחד שזה אולי היום האחרון שלך, ודרך זה אתה מגיע לגבהים עם הבעל, עם העבודה, עם המשפחה, או שאפשר לעשות את זה בצורה אחרת,
דבר ראשון זה החלק הזה שבו אתם צריכים להיכנס לתוך פחד מאוד מאוד דחוס, הוא חלק שנעלם עם הזמן. זאת אומרת, אם אתם תחזרו על זה שוב ושוב ושוב, עניין הפחד יהפוך להיות מצומצם יותר. אבל אין ברירה, כל תהליך בחייכם עובר דרך רגש הפחד. כל הרפיה צריכה לעבור דרך רגש הפחד. תוך כל התמסרות אקטיבית צריכה לעבור דרך רגש הפחד. אז לא, לסורן לא יכול לומר, אם מגיע רגע טבעי שבו במהלך היום היא לא צריכה לחשוב אפילו על סוף החיים או סוף הקיום בשביל להיות נוכחת עם הילדים, שלא תטריד את עצמה. אך אם מגיע פחד מאוד גדול לגבי אותם ילדים, וסורן יודע שזה קשה לדבר על זה, כי אתם עדיין בטוחים שדמיון יוצר מציאות, חלקכם בטוחים לחלוטין בזה, והמחשבה שלכם מתמודדים עם הדילמה הזאת עוד מלפני שהיא קורית, מבעיטה אתכם, היא גורמת לכם מחשבה איומה ונוראה, כי אם אני מדמיין את זה, אז זה יקרה. זה לא המצב. לכן, אל תפחדו להיכנס לתוך הפחד. אל תפחדו לבוא ולעבור דרך המסדרונות הצפופים ביותר. אל תפחדו לעשות את זה שוב ושוב אם זה מפריע לכם. אם זה לא מפריע, טוב מאוד, אפשר מבלי. בסדר? והיא עושה את זה וכל הכבוד לה. כן. כן, בבקשה. שלום, סורן. שלום, שלום. נאמר את השם. ג'וליאן. כן, ג'וליאן. דווקא יש לי שאלה לגבי הבעה הרגשית בכל זאת, עם מה שהתחלת, למרות שקצת ענית על זה בכל זאת במהלך כל הערב. כן. אני מוצא את עצמי הרבה פעמים מאוד מאוד מוצף. כי במשך, אני עובד מהבית והרבה פעמים, ויש לי ימים שבהם 3-4 פעמים ביום אני חייב לצור ולהיכנס לחדר ו... ולרוקן את עצמי מרגשות שהצטברו. אני מצאים, אם כשיש לחץ בעבודה, אדום כאן, אני מצליח לשים את זה בצד ולהיות אקטיבי, אבל אני, להבדיל לאיך שהתחלתי עם זה לפני כמה שנים, אז תמיד הרגשתי שתמיד אני עושה את המהלך של הבעה הרגשית, זה מקדם אותי קדימה. כרגע אני עושה את זה כי אין לי ברירה אחרת, אבל אני לא מרגיש שהסף של הכמות של העומס הרגשי יורד. אני במשך ימים שלמים מוצא את עצמי פשוט מלא עד עד סוף ברגשות שאני לא יודע מאיפה מגיעים בכלל. מצוין, כן. דבר ראשון, מצב שכזה כבר מעיד, ועל זה סורן דיבר בהתחלה, שאולי מספיק. פשוט מספיק, פשוט די. בסדר? אם זה כבר מתחיל לאחוז אתכם בכמות כל כך גדולה, אז כבר אתם, איך שאתם אומרים, אתם תחנתם את עצמכם. אז מספיק עם זה, הגיע הזמן לעצור. דיברנו על אמנות הרגש ככלי שצריך לבוא עם המציאות. זאת אומרת, המציאות היא זאת שאמורה לעודד את הרגש עצמו לפעולה, או אולי איזה חלום מפתיע אמור לעודד. אבל אם אין כאן שום דבר, והרגש כבר צף ויוצא, דבר ראשון, כל הכבוד. מעטים הם הגברים שהגיעו לשם, רבות הם אנשים שנמתמקים, מבינות את מה שהוא מדבר, וזאת כבר הצלחה מאוד גדולה. ומי יודע, אולי גלגול הבא הוא אפילו ילד ילדים. בכל מקרה, כאשר אתם נמצאים במקום שכזה, הגיע הזמן לעצור ולהתמסר לעשייה. פה יש כבר משהו אחר. יכול להיות שהנוכחות שלו בבית היא קצת מוגזמת יותר מדי. סורן ניסה לסמן לו את זה בעבר. הגיע הזמן קצת לחשוב על מקומות עבודה אחרים. הוא יכול לעבוד עם מקום אחר, נכון? הוא עובד עם המחשב שלו. אז שילך לעבוד ביער, שילך לעבוד שם, שילך לעבוד פה, בסדר? שיהיה יותר בתנועה סביב חייו. יהיה לו יותר קל להיות אקטיבי לפחות בתור ההתחלה בצורה הזאת. בסדר? זאת המלצה ספציפית למקרה הנוכחי. כן, בבקשה. כן, אלה. לומר את השם. טל. כן, טל. היה לי יום ממש רע היום. כן. ממש, אחד הגרועים. זה לא נפוץ אצלי. כאילו יום של חוסר שליטה מוחלט, אני, יש לי עסק עצמאי בבית, ממטופלת שהבריזה לסדנה שהתבטלה, הכל ביחד, ואני יודעת שאין שליטה בעולם, ואני מבינה את זה, אבל זה עדיין מתנגש לי עם העשייה שלי. כן. כי כל עוד אני בעשייה, ואני עושה את 100% שלי, שיהיה לי סדר ומאורגן ולחשוב קדימה, אבל אז הכל בא ומתפוצץ, אז
נוצר לי איזה קונפליקט פנימי שלא עוזב אותי. מצוין. דבר ראשון, אנשים אשר יש להם עסקים פרטיים, בסורן אמר את זה בעבר ויחזור ויגיד את זה שוב. כאשר אתם מחליטים ליצור מקור פרנסה פרטי משלכם, בעצם אתם חותמים חוזה כעובדים של אלוהים. בסדר? זאת אומרת, אתם נמצאים בכך, בסיטואציה שאלוהים היא זאת שדואגת למה, אם אתם עובדים או לא, ולכן סורן מאוד מעריך את האנשים העצמאיים, או אלו שבוחרים בקריירה עם פחות ביטחון בשלב מסוים בחייכם. בסדר? אז אם זה המצב, ואלוהים סיפקה לעד עכשיו סיטואציות מאוזנות, כניסה מאוזנת של עבודה, והיא הצליחה גם לספק לה את הסדנה המאוזנת פה ושם ופה ושם, זה אומר רק דבר אחד, שהיא מאפשרת לאלוהים להעניק את זה. זה אומר שהיא נמצאת במצב צבירה אנרגטי של נוכחות מלאה בעשייה שלה. היא עדיין יודעת להיות נוכחת בעשייה שלה? כן. מה עושים בנוכחות בעשייה? מתמסרים לטיפול, מתמסרים בנוכחות מלאה לבישול, מתמסרים בנוכחות מלאה ליצירה וכו וכו וכו. והיא יודעת לעשות את זה. אז אם היא לא הרפתה לחלוטין והגיעה למצב שבו היא שוכבת מתחת לפני המים ברמה רגשית, אז ועדיין יש כאן מעצור, כי פתאום מטופל לא מגיע ופתאום זה לא מגיע וזה לא מגיע, כנראה אלוהים נתנה לה חופש. זהו. אז אם... לא, אין פה תהייה, ילדה. עליה לשאול את השאלה, האם אני עכשיו נמצאת במקום אנרגטי זוהה לאתמול? אני עצובה קצת ומפוחדת. כן, זאת הבעה רגשית שאני צריכה לעשות אל מול חוסר השיווי משקל הנוכחי. בסדר? אז אני אביע כמה דמעות של בכי סביב זה. זה לא הרבה בכל מקרה. ולאחר מכן, יתבטל ויתבטל. בוא נלך לים. אלוהים נתנה כאן חופש. אני אלך למסעדה ואוכל אוכל במסעדה. אני אלך לפגוש חברה. תודה רבה אלוהים, מחר אני אחזור לעשייה שלי, ואם תרצי גם מחר חופש, בסדר, אני אאמין לך גם כאשר תתני לי את זה. אלוהים יודעת מה אתם צריכים ומה אתם צריכות, סורן מבטיח לכם. הפחד שלי עדיין זה המקום של בתור עסק עצמאי, כל ההכנסות הם עליי. כן. אז זה מפחיד לסמוך על אלוהים, כלומר, אני באמת, בביטחון מלא. כן. בביטחון מלא באלוהים, ובאמת אני... זה העבודה שלי לתקשר ולהיות ולעשות וזה נהדר. כן, כן. בסופו של דבר, אני יודעת כמה הייתי אמורה להכניס היום, ואלוהים, כאילו, כן. זה הפחד שלי. אז זה אומר, אם היא יודעת כמה היא הייתה אמורה, כן. זה אומר שהיא בשליטה לגבי העתיד. אם היא בשליטה לגבי העתיד, היא חסרת נוכחות בהווה. אם היא חסרת נוכחות בהווה, היא לא אישה מאושרת. בסדר? ואתם צריכים להבין את זה. זה לא תחת אחריותכם, התמסרו להווה, האמינו לאלוהים, היא יודעת מה לעשות איתכם. כל מה שעליכם לעשות כלפי הקריירה זה להמשיך לחיות ולפעול ולעבוד במצב צבירה אקטיבי, מסור ונוכח, בנתינה מלאה ועשייה מלאה ובשמחה לתת. כל עוד תהיו שם, הכל יהיה בסדר. טוב? יפה מאוד, בהצלחה. כן, שם מאחור. כן, רונן, מה שלמה? בהרגשה עצמה. השאלה שנשאלה היא, האם, איך יודעים אם חיסכון זה פעולה אקטיבית מלאה מתוך דיוק, או חיסכון מגיע מתוך פחד כלשהו. כאשר אתם רואים את מצבכם הכלכלי, האמיתי, ומסתכלים על האם אני אוכל עכשיו לשלם כך וכך שקלים בשביל ליהנות ממשהו מסוים. האם זה מכניס אותי במצב כלכלי למצב בעייתי, או שאני מספר לעצמי סיפורים פעם נוספת. עליכם להיות מציאותיים. אם המציאות היא כזאת שאתם לא יכולים עכשיו ללכת לבילוי ולהוציא וכך וכך כספים, אתם צריכים להיות מודעים שאתם כאשר אתם עושים פעולה ותדמיינו, בשביל זה הדמיון קיים. אם אני כן אוציא את הכסף כך וכך, איך אני ארגיש? טוב?
או האם עכשיו עדיף לי להניח לכסף ולעשות לי אוכל טעים בבית, או ללכת לים שלא לא לכסף עדיין, נכון? אז לעשות משהו שלא לכסף, התשובה תבוא בצורה מאוד מהירה. ההרגשה, כמו כל דבר אחר בחייכם, היא הדרך שלכם לזהות את הדרך המדויקת והפעולה המדויקת. ברור, אבל מי שיש לו בעיות כלכליות, שלא יחשוב לרגע, שיחליט החלטה להתאזן, וזה אומר להתחיל לוותר, זה חלק מהעניין. כן להיות באנרגיה של התקדמות כלכלית, מצד אחד, החיים, החיסכון הוא רלוונטי, לא להתבייש גם לחסוך. טוב? הרגליים, בבקשה. כן, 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 נצוין. בבקשה, כן, נאמר את השם, כן. שלום, שי. כן, שי. יש לי תחוש מסוים שקשור לרגש מסוים. לא, לומר חזק, סליחה. אני רואה בחיים שלי שחוזר לי רגש מסוים בתחוש נורא חזק, כל איזה פגידה או חוסר אמון, אמונה שקשורה לזה או תחוש שקשור לזה. איך משחררים תחושים כאלה? אני רואה שזה חוזר כל פעם לאותה נקודה. אם ישנה סיטואציה רגשית שכזאת, של חוסר אמון באחרים, זה אומר שעדיין בתוכו יש אמון באחרים. ופה הבעיה. יש אמון באחרים. כן. למה אתם צריכים להאמין באחרים? זה משהו מאוד לא... ויש הבדל מאוד גדול מלהיות טוב לאחר, מאשר לצפות שאותו אחר יעשה משהו למענכם. הרי האחר הוא קיים בגוף אנושי בדיוק כמוכם. הוא בא עם תיק של פחדים להתמודד איתם בגלגול. זאת אומרת שהוא גם בא עם תיק של טעויות ופגיעויות לחוות בעצמו. המחשבה שמישהו שקיים בעולם סביבכם אמור להתנהג ברמת מוסר מסוימת, או להצליח לבוא ולפעול כמו שאתם חושבים שכך אדם צריך לפעול, היא בעייתית מאוד. אל תאמינו שאחרים יכולים לפעול בצורה טובה או לא טובה. הניחו להם לנפשם. אין שום סיבה שאתם תצפו אפילו מבת הזוג שלכם שתתנהג בכך וכך וכך. זה לא רלוונטי, העבודה פה היא רק שלכם. הרפו מהציפייה שמישהו יהיה טוב לכם. החליטו החלטה שאתם תתמודדו אל מול כל משבר שיגיע בעצמכם בעזרת הכלים שלכם. תבכו את כאב הלבדות, כי רגש שרוצה להתבטא פה, שאומר, אני לבד ביקום הזה, מה שמאוד נכון, אתם לבדכם לחלוטין, ותמיד תהיו לבדכם לחלוטין, במקרה הטוב ביותר, תרקדו ריקוד חושני עם נשמה נוספת, או ריקוד עם מספר נשמות נוספות שיגיעו מתוך הריקוד החושני הראשון. זה המקרה הטוב ביותר, ממעבר לזה גם מהם אין מה לצפות. אתם צריכים להחליט, לבוא ולהיות בנתינה נעימה שלכם כלפיהם, מבלי שום ציפייה, ולכן גם הפגיעות כאשר תבוא, כאשר תתאכזבו ממישהו אחר, תבוא ותעבור דרככם, ואתם תמשיכו להיות מאוד מדויקים ומאוזנים. לכן, וזה חשוב לומר את זה, כאשר אתם מגיעים להאשמות כלפי אחרים, עליכם לזכור תמיד, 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 שאין שום סיבה שהאחר ישתנה כך סתם. הוא ישתנה אם אתם תשתנו. כי האחר איננו קיים. זה הבסיס של ההתנהלות שלכם כבני אדם. אתם פה בשביל להשתפר, תשתפרו אתם בעצמכם, תרגישו טוב בלבדות, בנתינה, בעשייה. הבן או הבת זוג או האדם שיש לכם בעיה איתו, מיד ישתנה גם הוא בנוכחות שלו, או שהוא יפנה פשוט לדרך אחרת, שלא תהיה קרובה אליכם, כי הרטט שלכם ישתנה והוא לא יוכל להיות קרוב. השיפור שלכם זה הכלי היחידי. ואדם אשר עדיין מצפה הוא האדם הנפגע. וכאשר אתם מבטרים על הציפייה ולוקחים את האחריות עליכם בטוטליות מלאה, שם שינויים נפלאים קורים, ושם השינויים לאנשים שסביבכם קורים גם כן. בסדר, שי? בהצלחה, בהצלחה. כן, זיו. לומר את השם, סליחה. כן. זה הקשר למה שסורן אמר כרגע. כן. אני קיים, אבל האחרים לא קיימים. כן. ככה נכון לגבי כל אחד. כן, כן. אז... וגם סורן אמר שאנחנו חלק מהאלה.
נכון. תהיתי, כאילו, אם בעצם אני יותר צורן בתודעתי. כן. ותהיתי, אם סורן מדייק שהוא בכלל מדבר בהפרדה, כאילו כולנו נפרדים וגם האלה היא נפרדת וגם סורן נפרד. כן. או שהוא קצת מתפשר על האמת. כמובן שסורן מתפשר על האמת. כי זה נכון לומר שכולכם קיימים ביחד, וזה נכון לומר שכולכם קיימים לחוד. האמת היא שאתם יוצרים אחד את השני. האמת היא הרבה יותר גדולה מאשר שתוכלו להבין אותה במילים. סורן יכול להבטיח דבר אחד. אם תלכו בדרך הלבדות, אתם תבינו את האמת ברמה רגשית. טוב? זאת הדבר היחידי שסורן יכול להגיד. כי שם בלבדות המוחלטת, בחוסר הנזקקות, בחיים על הקצה אל מול האנשים, בנוכחות האוהבת, הנוכחות המלאה שאתם באמת מחליטים להיות בה, אתם גם רואים את הדבר שמעבר. אתם מזהים את הנימים שמחברים ביניכם, שלא רלוונטי שתזהו אותם כל עוד אתם מצפים לביחד. אחרי שאתם נפטרים מהביחד, שם אתם יכולים לזכות בה ביחד. כשאדם לא זקוק לאהבה, שם הוא יכול להיות באהבה. בסדר? לכן, וזה הוא יכול להבין, נכון? כי כל עוד אדם זקוק לאהבה, הוא לא יכול לתפקד בתוך אהבה. כשהוא לא זקוק לאהבה, הוא מתפקד עם כל סוג של אהבה. כך תעשו את המהלך למען ההרגשה האישית שלכם. הפתרון של הנימים שהתחברו בין כל תא ביקום, זה יגיע כבר במהלך הדרך. טוב? בסדר. כן, בבקשה. אני סקרן לגבי חווייתן של הישויות. כן. נשמע לי שהן כאילו מסתובבות בתוך משחק מחשב שבו רוב הדמויות, שזה בני האדם או נשמות, שהן לא ישויות, לא מודעות לזה שהן במשחק והישויות מודעות לכך. אז האם זה משהו כזה? איך זה, מהי החוויה להסתכל עלינו כל הזמן? מסתובבים ולא רואים ולא שומעים כלום? אנחנו לא כל הזמן מסתכלים עליכם. דבר נוסף, כן. איך זה עובד? נגיד שלסורן קוראים 30 איש בו זמנית. כן. או לישו קוראים 30,000 איש בו זמן. הרבה יותר מזה. 300,000. כן, כן. מה עושים? אתם מתפצלים לחתיכות, או שבגלל שאין לכם זמן, אפשר לעבור אחד-אחד? נכון. אין זמן, אין מרחב. אנחנו יכולים להופיע בכל משבצת של מציאות שאדם יוצר סביבו. כי רק אתם קיימים, נכון? אז זה אומר שאנחנו קופצים למציאות של כל ישו, קוראים לו בבת אחת, הוא קופץ למשבצות. זה הכל משבצות מפוזרות בחלל. מופיעים פה, מופיעים שם, מופיעים שם, אין זמן פה. מבחינתנו זה שני, זה כמה דקות כאן, כמה דקות שם, במרחב אינסופי. אז זה לא כל כך משנה הזמנים. מבחינת זה אומר שאנחנו יכולים להיות איפה שאנחנו רוצים וכמה שאנחנו רוצים. אתם תבינו את זה מיד בהמשך, אחרי החיים האלו. בסדר, זה משהו שאפשר מאוד להבין אותו. והאמת, אין סיבה, פעם נוספת, אל תוותרו על החיים שלכם פה, כי אתם לא תבינו הרבה דברים אחרים אם תוותרו על החיים שלכם פה. ואתם באתם הנה בשביל לזכות ביכולת להבין אותם ולהתקדם מעבר ליכולת ההבנה הרגשית שאתם נמצאים בה. אבל כן, אתם כבר רובכם. לא, האמת שכל מי שנמצא פה בחדר כבר יודע את המשמעות של האינסוף. אתם, לפני שבאתם לגלגול הזה, הייתם כבר במקום אנרגטי מאוד מפותח, שבו כן יכולתם להיות נוכחים בכל מיני משבצות רחוקות של יצורים כאלו ואחרים, ולראות אותם ולהיות אותם. לא חוויתם אותם רגשית, כי פחדתם מחוויה הרגשית. הייתם במשחק מחשב. כי מה ההבדל בין משחק מחשב לבין מציאות טוטלית? החוויה הרגשית. אתם יכלתם לקפוץ למשבצת מתוך האינסוף, לבקר יצורים עם כנפיים ולראות אותם עפים בחלל, לבקר אנשים ברטט נמוך יותר ולראות אותם מתמודדים עם הדברים שלהם, אבל הייתם חיצוניים לכך, כי פחדתם מהעוצמה הרגשית שאתם יכולים לחוות אם תהיו חלק מהסיפור. לכן החלטתם מהרבה בחינות לעבור משבצת גלגולית אחת עם חוויה רגשית טוטלית, ואז אתם יכולים לא להיות במשחק מחשב, אלא ליהנות מכל העוצמה של החוויה האינסופית הזאת. שם אנחנו הישויות כבר נמצאים הרבה מאוד זמן. אז לא, אנחנו לא במשחק מחשב. אתם במשחק מחשב. בסדר? נפלא, שאלה נפלאה, תודה. כן, ידע, כן. כמו שסורן מדבר עליו, נגיד הוא יוצא, אני אפסק
מתמודדים עם הנטישה עצמה. חווים את הלבדות, מקבלים את האפשרות לסיום הקשר שיכול להיות מחר בבוקר. על זה אנחנו מדברים, זאת הבעיה רגשית מסוימת שעליה דיברנו בחודשים האחרונים, והגיע הזמן להפסיק לעסוק בזה יותר מדי, זה מה שסורן אמר בהתחלה. הבעיה רגשית מסוימת וההחלטה להתקדם. אז איך אני אחיה בלעדיו? מה אני אעשה? איך אהיה עם הילדים? איפה אני אעבוד? לבדוק את כל האפשרויות ולחוות התאזנות באפשרות הפרידה. שם היא כבר לא תחכה שהוא יחזור, היא תגיד בעצמה. אז שילך, אני לא צריכה אותו. אני אוהבת אותך, אני מסורה ונותנת ומעניקה לך, אבל אני לא זקוקה לך, אז נראה אם הוא יצא כל כך הרבה מהבית בשעות האלה. טוב? אי אפשר להתאזן כזוג, הפסיקו עם המשפטים האלה. התאזנות כזוג לא קיימת, התאזנות עצמית קיימת בלבד. היא נמצאת בסיטואציה אל מול גבר חסכן עם חרדה כלכלית. אז היא צריכה להרגיש מתוך השלווה שבה היא נמצאת, על מה היא רוצה להוציא כסף, כי זה זכותה להוציא כסף, כי זה דרך ללמד אותו גבר, היא פועלת מתוך אינטואיציה, אבל במינונים נכונים. שתרגיש שזה נכון לה, אז לא על הכל, לא על יותר מדי. כמה שנעים לה להוציא, וזה כנראה פחות ממה שהיא מרגישה. בסדר? במידה מסוימת להרגיש כמה נעים לה, ושם להיות, כי אין ספק שהיא פועלת גם מתוך חרדה שם. זאת אומרת, היא מכניסה לו בבטן מכות. אז זה מגיע מתוך פחד החרדה שדיברנו עליו קודם. שתפתור את זה, אז כנראה גם תהיה יעילה יותר כלכלית. בסדר? זה גם מתחבר ישירות ללחיות על הקצה. עליה לוותר על הכל ולהיות מדויקת. כשחיים על הקצה, בוחרים בדיוק. כשחיים על הקצה, חיים בהנאה, כי אין ברירה אלא לעשות את זה, ודי עם כל השטויות. אבל אם אני כאילו אמורה למות מחר, אם אני חיה על הקצה, לא עדיף לי את הכל? ממש לא. ממש לא, כי איננה אפילו לא מובטח למוות מחר. עליה להתאזן רגשית אל מול האפשרות שזה לא ישי, תמשיך לחיות מחר, נכון? לחיות על הקצה זה לא המשמעות שאתם באמת נופלים בתאום. יום אחד טיפלו בתאום, עד אז אתם לא יודעים. לכן יהיו מדויקים רגשית. הרגש הוא המפתח לדיוק, כמו בכל סיטואציה אחרת. טוב ילדה. נפלא. כן בבקשה לומר את השם. שלום לך תמה. איך היא מרגישה? סורן שמח מאוד לראות אותה פה. כן ילדה. לדבר חזק בבקשה. לדבר חזק יותר, סליחה. אני עובדת כבר הרבה שנים על פרויקט קו ועבור. עכשיו, זה לא טבעי, הוא לא מודע לנו במציאות, זה לא טבעי, יש המון משפות על העתיד. כן. עכשיו, זה יצא באמת המון מתחדים וחסימות. תקופה מאוד ארוכה, עשיתי עבודה בסיכול החומה שלך, לשחרר את זה. מצד שני, יש משהו במחשבות על העתיד החיוביות שהן דלת לעשייה. ואני מרגישה שכל זה פרדוקס, כי אם אני משחררת עד הסוף, אז אני מפחדת להגיע לנקודה שאני אומרת, אז בעצם שמה אני צריכה לזה? מצוין. היא אמרה בעצמה כאן את התשובה. היא מפחדת מהסיכוי שכאשר היא תרפה לחלוטין מהמטרתיות ומהחלום שלה לגבי הצלחה בפרויקט, אז לא תהיה לה אנרגיה בפרויקט עצמו. אבל האמת היא שהיא אף פעם לא ניסתה את זה. תמיד אתם יכולים לחבור אל האגו. האגו מחכה ממתין בפינה אחרי שאתם מנצחים אותו. ויש עליכם לנצח אותו. לא ללטף אותו ולהגיד לו מילים יפות, הוא לא נוח לו, הוא יכול אתם אומרים לו דברים טובים, הוא יתנפל עליכם ויוכל לכם את הראש. חד וחלק. אל תחשבו לרגע שאתם אומרים, כן, האגו הנחמד, הוא חיה נחמדה שצריך ללטף, ואני באתי והראיתי לכולם שאני אוהב את האגו שלי. זה שטויות במיץ עגבניות, אתם ליטפתם את האגו שלכם גלגולים אחרי גלגולים, שום דבר טוב לא קרה מזה, רק מוות, חורבן, גבריות אנרגטית, ותראו איפה העולם הולך להגיע עוד רגע וחצי מתוך זה. אז לכן, הפסיקו כבר לטפח אותו. נסו את המסלול האחר. מאיפה יודעת שלא תהיה לה אנרגיה בתוך זה? שתבדוק. ילדה יקרה, זה מה שסורן מבקש ממנה כבר שנים. שתבדוק. שתרפה לחלוטין מהאפשרות שהפרויקט הזה יצליח.
שתקבל את העובדה האפשרית שאולי באמת שום דבר לא יקרה. או אולי רק אחרי מותה יצליחו להתעסק בפרויקט הזה, אולי זה המצב? שתרפה מהפנטזיה. האור שמגיע מתוכה בתוך הפנטזיה הוא אור טבול באגו. הוא מלווה בזיקוקי דינור שאין להם שום קשר למציאות. היא לא טעמה את האור החלק, הטהור והאלוהי שמגיע מתוך הוויתור. כי אחרי הוויתור שהיא תישאר חסרת מס ואולי תחליט איזה חודש, חודשיים לא לגעת בפרויקט במקרה הגרוע ביותר, פתאום יעלה לה קול קטן פנימי שיגיד, רגע, אני רוצה להמשיך ליצור, נעים לי ליצור, זה לא בגלל ההצלחה, אני לא יוצרת פה בגלל ההצלחה, אני יוצרת פה בגלל שטוב לי ליצור, זה ממלא אותי, זה גורם לי לאושר גדול, כבר לא אכפת לי אם יאהבו את זה רבים או לא, גם לא אכפת לי מה יקרה בעתיד, כל מה שמעניין אותי זה להיות מאושרת בהווה, ואין דבר שיגרום לי יותר אושר מאשר לסיים את הפרויקט. היא תגיע לזה, רק בבקשה יהיו אמיצים. כי אם לא תעשו את זה, לא תוכלו לבדוק מה קורה בצד השני שם של, של הפרגוד הזה. ואם תזהו שאין לכם אנרגיה, ובאמת אין לכם אנרגיה, מה שלא יקרה, כי אם תעשו את העבודה סורה מבטיח, שיהיה נפלא ומדהים עוד הרבה יותר ממה שאתם חושבים, אם לא תהיה לכם אנרגיה, תקפצו ראש לאגו פעם נוספת, ותמשיכו לכתוב מתוך זיקוקי דינו. בסדר? מצוין. כן. כבר שאלות אחרונות זה רק התחיל, אבל... כן, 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 כן. לא, סורן דיבר. זה גבר מדויק. כן, ילדה. לומר את השם. כן, חגית. דיברת על להיות בעבודה ומלאה. כן. ההמלצה שלנו היא תמיד להתחיל מסלול חדש בשלווה ואיזון. אז אם כלכלית הדבר מפחיד, עדיף לעבוד במקום, במקביל ליצירת המקום החדש, זה תמיד עדיף. בסדר? וכן למצוא את האנרגיה ואת הזמן לטפח את הדבר החדש. זה דבר אחד. עכשיו, אם אתם כבר עושים את זה, ומשהו נתקע, אל תאשימו את העשייה הקודמת שלכם. כי אם המצב מאוזן, ואתם לא יוצאים מותשים מהעבודה הקיימת, כי אתם כבר יודעים להיות מסורים אליה, ואין קונפליקט רגשי בתוככם, וזה עליה לבדוק אם היא באמת מסורה עד הסוף לעבודה הקיימת, ואין לה קונפליקט רגשי שם עם ההתמסרות המלאה פנימה, ואתם לא מצליחים לעשות את הצד הבא לעבר התחום החדש, זה שם אומר... שאתם נמצאים בפחד אל מול הטרנספורמציה וההתפתחות והגדילה עצמה, שזה כבר תחום אחר לגמרי. אז לכן ההמלצה היא כן להתמסר ולפתור את כל הבעיות בהתמסרות בהווה ולחיות על הקצה במקום ההוא, ולשמוח וליהנות ולהיות במלאות. אם תהיו במלאות, יהיה לכם את כל האנרגיה גם לדבר הבא. ושם להפעיל את הדברים ולראות אם הדברים זזים, אם הם לא זזים ולא קורה שום דבר. אז הרפו מזה בינתיים, ממשיכו ליהנות מהקיים. וזה יבוא כגל נוסף ברגע הנכון. בסדר? זאת ההמלצה שלנו. כן, בבקשה ילדה. שלום, לומר את השם. כן.
כן, מצוין. דבר ראשון, זה לא עקב אכילס האחרון, שלא לא תאחל לעוד, זה, אתם פה אלה הרבה עקבות, עקבות, איך שאומרים את זה. עקבים, עקבים, עקבים. יש לכם רק שתיים. אז זה לא, אז נוריד את, את המטאפורה הזאת, היא לא טובה. יש הרבה פחדים שבאתם הנה לפתור, וכן צריך לפתור את זה ולעבור לאבא בתו. אז דבר ראשון, סורן כאן מבקש להבין, אין דבר כזה יותר מדי ליהנות מלבדות. אין דבר כזה. כי אם אתם מגיעים להנאה אמיתית מלבדות, אתם חיים על הקצה. זה כאשר אתם חיים בהנאה אמיתית, אתם אומרים, זה כבר אני לא יודעת מה הולך לקרות בחיים שלי. אני נהנית בקיים, אני אמשיך לנסות להתפתח ולקבל, ואם תבוא אהבה, אני אשמח שמחה גדולה מאוד ואחבק אותה בשתי ידיים, שתי רגליים וכל הגוף. שאני אהיה שם לחלוטין, בלי ספק, אבל טוב לי מאוד פה בלבדות, בלבדות הזאת, ואני נהנית ממנה כי אני יכולה לחבק באותה צורה כמה גברים. אבל אם אתם נשארות בבית, וטוב לכם עם הלבדות שלכם, אתם לא הגעתם לשם. לא באמת טוב לכם עם הלבדות שלכם, אתם עדיין מפחדות או מפחדים מהאינטראקציה הזוגית. לא סיימתם את תהליך קבלת הלבדות. בסדר? אז מספיק לשמוע את המשפט, כבר טוב לי מדי עם הלבדות, זה כבר אומר חד וחלק שלא יסתיים התהליך עם הלבדות. כן. אז זה יותר מדי, וזה כבר עבודה אחרת. כי אם היא יוצאת עם גברים יותר מדי, זה אומר שהיא כבר, אם זה יותר מדי והיא מרגישה שהיא לא מצליחה לבחור באף אחד, אז זה אומר שעליה להתמקד על אחד או שניים אולי. אז להתמקד עד הסוף ולפתוח את הלב, להתרגש, להתאהב, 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 זה כל הסיפור. לבחור, להתאהב, ושם כבר תהיה תנועה, ילדה יקרה. בהצלחה, בהצלחה. כן, עוד כמה זמן אפשר? שאלה אחרונה או שתיים. סליחה, סליחה, סורן מצטער. אם סורן מרגיש שהילד יכול, אז אפשר אולי עוד קצת, אבל... יש פה את הגברים. אז רגע, בנות יקרות, רק ניתן לגבר אחד או שניים, כן? כן, כן, בבקשה. כן, אורי. שאל הבחור קודם לגבי חיסכון, ואני רוצה להרחיב את השאלה. כן. מה לגבי ביטוח? רובנו רכשנו ביטוחים, זה אומר שאנחנו... חוששים ממשהו שיקרה, ביטוח חיים, ביטוח בריאות, ביטוח אובדן כושר הכנסה. זאת אומרת שאנחנו חוששים לשים את הכסף, לא לשים את הכסף, זה נכון? אם אני חי על הקצה את העכשיו, קודם כל שיחיה על הקצה ויחליט החלטה. שיחיה על הקצה ידע בדיוק איזה ביטוחים לזרוק לפח. סורן חייב לומר שאם המין האנושי יתחיל לחיות על הקצה, זה לא בהכרח אומר שעסקי הביטוחים הולכים לרדת לטמיון. סורן חשוב לו לומר לכל סוכני הביטוח למיניהם, אל תחששו על הפרנסה שלכם. כי דיוק מגיע גם בצדדים מפתיעים של אני על הקצה, אבל יכול להיות שאני אמשיך לחיות, לכן אני כן אעשה את הביטוח הזה. יהיו ביטוחים מסוימים שבהתקדמות האנושית הולכים להיעלם מהמפה, אין ספק. אבל אתם מתוך ההשתנות האנושית, אתם תדעו בדיוק מה כן לשים ומה לא. שיבחר להיות על הקצה ושם תבוא ההחלטה. בסדר? שיגיע למקום רגשי מאוזן, שם תהיה תשובה ברורה על איזה ביטוח להשקיע ועל מה לא. טוב? כן, בבקשה. איזו שאלה גברית. זו הרחיקה לשאלות האלה, כן, כן. היי, אריאל. אני לא בטוח אם אני מבין נכון את ההצעה הזאת, ויש פה כל מיני דוגמאות שהם כולם אותו הדבר. השתמשת בדוגמה של הלכתי לראיין עבודה, אני ישן חכה שבועיים לשמוע, כן. יהיה תשובה חיובית שלילי. תחשוב שלילי, תכונן לזה שיהיה לא תשובה חיובית, ואולי תעשה איקס פעולות. השאלה אם אתה לא הורס לעצמך בזה שיכול להיות, אתה אומר, בונה, יכול להיות שיהיה טוב, ואני אעשה איקס פעולות, אני מטלפן למישהו שימליץ, אני דווקא עבור מהכיוון החיובי ולא מהכיוון השלילי. דבר ראשון, כאשר אתם עושים תרגיל שכזה, אתם מעבירים דרככם נתחים רגשיים. אתם פשוט כואבים את ההפסד עוד לפני שהוא קרה. טוב?
דבר שכזה גורם לסיום תהליך שיגרום לכם להרגשה של חוויה מאוד מאוזנת. באיזון הזה, זה לרגע לא אומר שתניחו ותרימו את הידיים באוויר. לרוב דווקא מתוך האיזון יהיו כאן פעולות מדויקות. כי אדם שמפוחד יכול לצלצל ליותר מדי אנשים ויקבל חוות דעת נוראית רק מתוך הפעולה הזאת. או לדבר בצורה מלא מדויקת ולהראות את עצמו בצדדים הגרועים ביותר שלו. כאשר אדם איננו מפוחד, הוא לא יאמר, רגע, אני מתעלם מהעובדה שיש לי חבר קרוב שיכול לעזור. הוא ידע שיש לו חבר קרוב, אבל הוא ירים אליו את הטלפון וידבר איתו בצורה מאוד רגועה. הקשב, הייתי כך וכך, ואני אשמח, ובמקום, אתה חושב שיאהבו אותי? אתה חושב, האנרגיה של הלחץ להרוס את כל הסיפור. לכן, הוויתור עצמו לא מונע אקטיביות מדויקת. בוויתור עצמו יש רגיעה ואיזון שגורמת לאקטיביות להיות הרבה יותר מדויקת. בסדר? יותר מכך, כאשר אדם מגיע למבחן, כאשר התהליך של האבל כבר הסתיים, הוא יהיה בתוך, איך קראנו לזה, רעיון עבודה רגוע מין כמוהו. הוא יבוא וידבר בביטחון ובשלווה, כי הוא יודע שהוא לא זקוק לעבודה הזאת. כי הוא יודע מה יקרה אם חס וחלילה לא יקרה. ושם הוא בטוח, הוא עוצמתי, הוא מדויק, הוא מקצועי. זאת הדרך הטובה ביותר להתקבל למקום. בסדר? בבקשה, כן. כן. רציתי לשאול, איך אפשר לנהל מערכת עסקית, שלא להיות אופטימי, חזון, ציפיות, שבמהלך שאתה הולך לעשות, יכול להיות מהלך חיובי. מצוין. אופטימיות ללא קבלת הסיכוי לסיום היא איננה אמיתית. האופטימיות ללא קבלת הסיכוי שיקרה הדבר הגרוע ביותר היא איננה אמיתית. כי לא אופטימיות אמיתית, מדובר פה על לחץ ואיזושהי תקווה ופנטזיה שאתם נאחזים בה. אופטימיות ותקווה מיועדת לאנשים שכבר יודעים להתמודד עם הסיכוי הגרוע ביותר. אין סיבה לזרוק אופטימיות ותקווה. יש סיבה לבחור אותה אחרי שאתם רואים את הסיכוי הגרוע ביותר, אתם שלווים איתו, ושם האופטימיות והתקווה היא רלוונטית. בסדר? מצוין. שאלה אחרונה. כן, בבקשה הילדה, כן. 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 זה רק פחד, כמובן. דבר ראשון, סורן חייב להגיד שתת מודע קיים. זה פשוט מודע שנמצא בתת המודעות. פשוט דוחפים אותו קדימה והוא הופך למודעות. אז אין לו כוח יותר מדי גדול. פיארו אותו יותר מדי במאות השנים האחרונות על ידי מישהו שלא מתקרב בכלל להבין את המשמעות של הדברים שהוא אמר ומתרחק מאוד מלהיות ישות בעודנו מדברים כאן היום. טוב, אז בעצם תת המודע זה משהו שצריך, שאפשר תמיד לבחור להיות מודעים אליו. זאת בחירה אם להיות מודעים או לא מודעים. והיא מודעת לזה עכשיו שהיא מפוחדת. זה התת מודע שלה, היא עכשיו מודעת לזה שהיא מפחדת. כאן עולה השאלה, ישנו פחד לפעילות אקטיבית נכונה. היא יודעת בדיוק מה היא צריכה לעשות, אבל היא לא מעיזה לעשות את זה. האם היא צריכה לעשות תהליך תודעתי נוסף, אולי אליה לחפור ולנבור בתת המודע שלה, אולי כך וכך וכך וכך, יש הרבה מאוד שאלות שעולות, אבל השאלה שנשאלת, אם היא יודעת מה לעשות, למה היא לא עושה? ומה היא עושה? ואין תוצאות, כאילו היא חוסמת משהו. אז פשוט להמשיך לעשות. הדברים הרבה יותר פשוטים לרוב ממה שאתם חושבים. לעשות ולעשות ולעשות, עד שהעשייה עצמה כבר לא מפחידה. זה סך הכל שריר. אתם צריכים לזכור שכאשר אתם מנסים לכבד את המוח שלכם מתא אחד לתא שני על ידי עבודה תודעתית, זה לוקח לפעמים עשרות שנים.
מספיק שאתם עושים פעולה אקטיבית שוב ושוב ושוב, תהליך שיכל לקרות עשרות שנים על ידי מדיטציות, על ידי מנטרות, על ידי כל מיני דברים כאלה, תוך שבוע אחד של עבודה אקטיבית יכול להסתיים בבת אחת. אבל עד הסוף, בסדר? סורן יעזור לסורן מבטיח, רק בבקשה שתעשה את זה. טוב? לשבת בבקשה, זקופים במקום. תודה רבה לכם. תודה, תודה. נעצום עיניים. אנחנו מבקשים ממכם לזכור אל מול כל הפחדים שאתם נתקלים בהם ביומיום. אתם נמצאים בעולם שהפחדים בו יכולים להתקיים. לכן, כאשר הפחד הוא גדול מאוד, עליכם להחליט החלטה פשוטה. נמאס לי כבר לשחק את המשחק בעולם הזה. נמאס לי כבר להתפלל לאלוהים, לדבר לחלל הגדול בשמיים, לבקש עזרה. זה לא עובד. אני מחליט או מחליטה לחיות בנוכחות מלאה ברגע הקיים. כי אם זה יהיה הרגע האחרון, לפחות אהנה בו. ודיוק זה לא לשבור את כל המסגרות, ממש לא. דיוק ברוב מוחלט מהמקרים, זה לוודא שאתם נמצאים בנוכחות מלאה במשבצת ובמסגרת הקיימת. אנחנו מאחלים לכם בהצלחה. יש לכם את הכוח לעשות את המהלך הרוחני הכל כך משמעותי הזה. וזכרו בבקשה, מהיום, והתאריך הוא עוד פעם? 13 לשישי 2017, הניחו לרגשות. חזרו לאקטיביות ותנו לכלים של הרגש לפעול באופן טבעי עם מה שהמציאות תבקש. תודה רבה לכם ובהצלחה. אוי, תודה, תודה. יופי, חבר'ה. אז שיהיה לכם בכיף, ויאללה, רוק אנד רול.